אני חיכיתי שנתיים לעשות ויזה, ולפני שבועיים הוצאתי. אז קצת פספסתי את המומנט, אבל אני שמחה, כי אני חיכיתי שנתיים, ושאחרים לא יצטרכו לחכות כל כך הרבה. מעולה. הגיע הזמן. I'm very excited about it. I think I'm gonna be in the USA very soon because of the visa is cancelled now. And that's it, I think. We're very excited.